לא היה לא נראיתי שום זהו באדמות לאום אחד, שתיים, שלוש, ארבע, כתף, כתף, ירך, ירך. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. היה פשוט לתת הכל אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. תגיע כל לילה מטורף. נרצתי בת שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. כן כדאי להתעורר ההיסטוריה חשובה מאוד הסמל שלך יגניבו גם אותך שתיים, שלוש, ארבע. שלוף מלא בהסדר תחשוש בכיוון הגדר. משתמש בלב וגם בראש יפה מאוד. אחד, שתיים, שלוש, להישאר בשורות. תסתכל על הגדר. איזה שורה אתה? שנייה, לא בראשונה. להישאר לידה. להסתכל על הגדר של החברה. כל הכבוד, חזרת, אתה לא בשורה. אתה לא בתוך השורה, אם זה משהו שאתה אוהב, תתאמן תצמידי כמוהו. כוח יש בך, זה לדרכך. אז גם אני רוצה להיות טובה. להצביע ואנחנו חוזרים. זה שמאלה עכשיו, חוזרים. לא יודעת, כי לא סגרת אותו. סתם, אני צוחקת. לא יודעת מה להגיד לך. לסגור אותו. כנראה שכחו מאתמול, הם היה להם התעמלות. ויש תחרות על הבן כיתות, הבאתי אותה, שתעמיד אותה, מה אני אעמיד אותה? כל הכבוד. את אבל...